Selam. Ken את? בטח, אני מה זה מאושרת שאת באת לפה. זה נורא נחמד שמכל השולחנות, יש כאן 1, 2, 16 שולחנות, והם כולם נקיים וערוכים. את ישבת דווקא על הזה המלוכלך. למה? בואי תסבירי לי מה זה אומר. כאילו יש לך איזשהו מגנט ללכלוכים? מה? מה? חרדת נטישה? זה הסיפור? את חושבת שכל השולחנות האחרים מלאים ברעל? את חושבת שמרמים אותך? מה? לא ברור לי למה את חייבת לשבת. אאו. ואז אני באה, את עוד עושה לי ריג'קט על הניקיון? כאילו, את חושבת שיושבת שם ארבעה אנשים, מה רצית שיקרה? נבוא עם אקונומיקה? להשפריץ על כל הבגדים שלכם, והכל ייראה כמו הפרצוף שלכם? לא ברור. לא ברור בכלל הקונספט הזה של כזה לכלוך מושך לכלוך. תודה. שלום.